דיברנו כמעט על כל המדינות השכנות עד כה במהדורה, עוד לא הזכרנו את הפלסטינים. ראש הרשות הפלסטינית, אבו מאזן, מדבר היום על חידוש המסע ומתן, הוא מדבר איתך או עדכם, הוא גם מלין על כמה זמן לוקח או כמה זמן לוקחות השיחות, אבל גם יש לו מסר מרגיע לישראל. נכון מאוד, תשמעי, בשורה התחתונה אין התקדמות בשיחות עד עכשיו. שני מפגשים, אין התקדמות. אני מקווה שאנחנו לא מבזבזים את הזמן. אני לא אופטימי, אומר אבו מאזן. הוא אומר את זה לסיעת מרץ בכנסת, ששת חברי הכנסת של מרץ שמגיעים היום למוקטעה. ממשיך ואומר, המזרח התיכון בוער, זו ההזדמנות היחידה שלנו. אנחנו יכולים להגיע להסכם משפט מאוד חשוב בתוך 6 חודשים, במובן הזה הוא כן מפגין אופטימיות. הוא מנסה להרגיע... זה אפילו פחות ממה שהאמריקאים נתנו. נכון מאוד. כן. בשיחה איתנו הוא מנסה להרגיע, אומר, אני מכיר את החשש שלכם הישראלים, אני מציע שנראה את הדברים. אני ערב לכך שלקראת סיום מוצלח של המסע ומתן, נתחייב לסוף כל התביעות, לא נבקש לשוב ליפו, אקו וצפת, מאוד אמיץ, יונית. בהמשך, לגבי ניהול המסע ומתן, הוא מעביר ביקורת על ממשלת ישראל, אומר, בסך הכל יש לנו זמן מוגבל, בין 6 ל-9 חודשים. אני רציתי שיתקיימו פגישות מסע ומתן כל יום, או מקסימום כל יומיים, אומר אבו מאזן, משום שזמננו מוגבל, אך ישראל סרבה. יותר מזה, ישראל סרבה גם למעורבות אמריקאית פעילה במסע ומתן, לדבריו. הוא מקבל מן הסתם הבטחה מזהבה גלאון, שלמרות שמרץ נמצאת באופוזיציה, הם יתמכו בכל הסכם אם יגיע להם. לא יהיו לנו תביעות על יפו, עכו וצפת, אומר לך אבו מאזן. תודה רבה. תודה רבה. העניין הבא הערב, רק מטרים ספורים.